הימים חמים וארוכים. יש שפע של פירות ומשקאות בכל הצבעים ובכל הטעמים. יש גלידות ויש המזון הקבוע שבשנים האחרונות משתפר כל יום, במרכיבים שלו, בטעמים שלו. איך אנחנו יכולים לשמור על הגזרה וממה צריך להיזהר ולהישמר? נשאל את עדי גודל סולומון, שהיא דיאטנית קלינית. שלום לך. שלום וברכה. מה מאפיין את התזונה בתקופת הקיץ? ככה, בתקופת הקיץ, קודם כל מעבר לזה שהימים הם באמת יותר ארוכים, יש נטייה... אוכלים יותר, אם כך יש יותר זמן. נכון, מצד אחד, מצד שני הרבה מתלוננים שמאוד חם להם וככה התיאבון הולך ופוחת. ואז לכאורה אוכלים פחות ארוחות, יותר מתחשק לאכול דברים קלים יותר, ובכלל לדלג על ארוחות כבדות ויותר להעדיף משקאות מצננים, מאכלים מצננים. במקום הצ'ולנט המרזה שישנו בחורף, ממש ככה, כן. לאכול סלט. כן, כן. לא תמיד זה סלט, לפעמים איזה סנדוויץ', לפעמים באמת איזה משקה של איזה שייק פירות גדול, ולכאורה זה קליל, בריא, מרווה ומרענן, אבל אנחנו נראה היום שזה טומן בחובו הרבה סוכר והרבה קלוריות. מה צריך לשים לב אם כך שאנחנו רוצים לשתות איזשהו משקה או לאכול איזה גלידה? קודם כל, לא להחשיב את המשקה או את הגלידה כמחליף ארוחה, כי בסופו של דבר זה מה שיוצא. אנחנו מרגישים שמאוד חם לנו, אנחנו הולכים וקונים משקה שהוא באמת גדול, יכול להיות שייק פירות גדול, וזה משביע אותנו לשעה, שעתיים הקרובות, ובעצם אנחנו לא אוכלים ארוחה מאוזנת כתוצאה מכך. ואז יוצא שסדר היום הוא באמת לא מסודר, לא מאוזן, אין רכיבים תזונתיים שנכנסים לגוף. במקום זה אנחנו מקבלים הרבה קלוריות ריקות, הרבה סוכרים, והנזק כמובן מגיע יחד עם זה. מה מומלץ לאכול אם כך? מה שמומלץ זה באמת לשים לב לאכול ארוחות מסודרות, ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב, כשהארוחות עצמן הן מזינות, הן מגוונות, מכילות פחמימות, מכילות חלבונים, ירקות. זה בעצם השילוב הכי מומלץ. אם אתה רוצה אני יכולה לפרט מה זה פחמימות, מה זה חלבונים. כן, תפרטי, כי הצופים שלנו לא תמיד יודעים להבדיל. אוקיי, אז פחמימות זה בעצם מה שנותן לנו אנרגיה זמינה. אם זה ארוחות מבושלות, אז זה אורז, פסטה, תפוחי אדמה. אם זה ארוחות הקלות יותר זה לחם, זה יכול להיות גרנולה, זה יכול להיות דגני בוקר, כמובן במידה, צריך לדעת איך וכמה לאכול. הרכיב הנוסף המשמעותי זה חלבונים. כשחלבונים, עוד פעם בארוחה מבושלת או בשרית, זה יהיה עוף, בקר רזה רצוי, פרגיות, דג אפוי וכו'. ובארוחות הקלות זה יהיה טונה, ביצה, גבינות. והרכיב השלישי המנצח זה ירקות כמובן, שיש נטייה לפעמים ככה לדלג עליהם, ומאוד חשוב לשלב אותם, זה תורם כמובן ערכים תזונתיים רבים, וגם לסובה. ואת השומנים שכחת, את האבוקדו. את האבוקדו ואת הטחינה ואת החומוס. סליחה, לא נשכח אותם, באמת יש להם מקום חשוב, אבל במידה. הרבה פעמים אני שומעת שאוכלים סלט גדול, ובאמת מרגישים נורא כיף ובריא, ומוסיפים המון טחינה והמון גרעיני חמניה, וגוזי מלך, ומאוד מבסוטים. אז הערך התזונתי נכון, הוא טוב, זה ארוחה בריאה, אבל צריך לשים לב גם לכמויות של השומן. וטחינה וגוזים וגרעינים ושקדים וכל זה, זה בכל זאת שומן, אז רצוי במידה. ובכל 100 גרם של אגוזים ושקדים יש איזה 800 או 700 קלוריות. משהו כזה, כלומר, בין 500 ל-700. בכל חופן יש איזה 200 קלוריות, ולא הרגשנו. נכון, בדיוק. וזה מוקש מאוד שכיח, שזה קליל ולא מרגישים את זה, ובסך הכל זה מנת שומן. אז לשים לב, לא לאכול, כי זה באמת מנת שומן מהצומח, וזה מומלץ, אבל לאכול במידה, בהחלט במידה. עכשיו, בחורף, בקיץ חם. נכון. אז אנחנו לא יכולים לאכול אוכל חם. אז איך אנחנו מצלמים את עצמנו? אז בעצם ההמלצה היא, אם לא מסתדר לאכול אוכל חם, דווקא יש כן אנשים בקיץ שאין להם בעיה לאכול ארוחה מבושלת פעם אחת ביום, אבל אם רוצים להחליף את זה, אז אפשר ללכת על משהו קל יותר, כמו למשל יוגורט רצוי לא ממותק עם גרנולה. אפשר לאכול כריך או סלט גדול שבאמת יש בו את כל הרכיבים, אפשר להכניס בו פחמימות בסלט עצמו, אם זה תירס, אם זה תפוחי אדמה, אם זה גרגירי חומוס, חלבון בתוך הסלט, טונה, ביצה, זאת אומרת, אפשר בהחלט... ארוחה של סלט, ארוחה מלאה לחלוטין שמרכיבה את כל הרכיבים החשובים, אבל לא משהו באמת כבד, הצ'ולנט כמו שאמרת, זה לא, אבל יש פתרון, ולא לחפש את הדברים הכלילים והמהירים ולפגוע בבריאות. פירות הקיץ. מוקש גדול. את נכנסת לסופר, את רואה או לחנות ירקות, את רואה את כל הפירות האלה, ועינייך קלות. אכן כן. אני באמת המון בקליניקה שלי נתקלת באהבה הזאת לפירות.
בחיבה הזו לפירות הקיץ במיוחד, אם זה ענבים, אם זה אבטיח, זה מלון. זה גם מרגיש נורא קליל ומרווה, ובכלל מתייגים את זה, דרך אגב, הרבה פעמים עם ירקות. זאת אומרת, מבחינתם פירות וירקות זה היינו הך. וזה לא נכון, כי פירות כן מכילים סוכר והרבה. וצריך לדעת כמה פירות לאכול. בואי תספרי לנו, כמה. אוקיי. קודם כל, מנת פרי, אני ממליצה הרבה פעמים להשתמש בעמידה של אגרוף. הרבה פעמים זה משתייך לאגרוף, אם זה תפוח, אגס, אפרסק, זה ככה קל להקביל את זה. גודל של אגרוף, אוקיי. כן, כן, פחות או יותר. אם זה ענבים, אז זה אשכול קטן, 12 ענבים, פחות או יותר. זה לא סותם את החור בשיניים. בדיוק. אז לכן, בשביל זה לא צריך להחשיב את זה כארוחה עיקרית. אני שוב חוזרת, לפעמים הולכים לים לשעות, ורק על זה בונים, על הפירות. מביאים כמות מאוד מאוד גדולה, וזו הטעות, כי זה באמת עם אחוזי סוכר מאוד מאוד גבוהים, פשוטים, זמינים, נספגים מהר, וזה יכול לעלות את רמת הסוכר בדם, יכול לעלות את רמת השומנים בדם, וצריך לדעת. אז באמת, כמה פירות אפשר לאכול? אני לא מדבר על חולי סוכרת שמוגבלים בפירות. גם הם יכולים לאכול, שוב, במידה, אבל לא ניכנס לזה כרגע. בכל מקרה, מומלץ לאכול 2-3 מנות פרי ביום, ורצוי לא בבת אחת. אוקיי, עכשיו, יש פירות שאי אפשר לבדוק אותם באגרופים, אלא בידיים, כמו אבטיח ומלון. נכון. זהו, יש כל כך הרבה סוגים, יש את הצימוקים שהם קטנטנים, ויש את האבטיח שהוא ענק, נכון. מי שרוצה באמת יכול להסתכל ולראות מהי מנת פרי, אבל רק לשם הדוגמה, אני יכולה להגיד על אבטיח ועל מלון שהם מאוד שכיחים בקיץ, שזה כוס קוביות. כוס קוביות. לא לכעוס עליי פה, אני כבר כועס עלייך, אבל בסדר. עכשיו תראי, פירות, מיצי פירות. אז זהו, אז מיצי פירות, כמו שאמרתי זה מוקש גדול. מוקש ענק. אנשים לא מבינים כמה סוכר יש במיצים האלה. אני הבאתי דוגמה, כן, אפשר בואי תראי לנו, ודאי. אוקיי, זה מיץ פרי טבעי ומיץ איזשהו משקה קל מאוד שכיח. אנחנו נתחיל מהמשקה הקל, אוקיי? נעבור בהמשך למיץ על בסיס תפוזים. ואנחנו רואים, שוב, זה בקבוק רגיל, סטנדרטי, ועוד פעם, אנשים שמסתובבים ורק רוצים להרוות את הצמא שלהם, פשוט הולכים ושותים, ומסתבר שיש פה כמות של 9 כפיות סוכר. 9 כפיות סוכר, כלומר כל הסוכר הזה שנמצא בכוס לפני הבקבוק. נכון, הבאתי להמחשה, כן. זה כמות הסוכר שאנחנו מכניסים לגוף בבקבוק אחד של משקה כזה. ובגוף הוא באמת נספג ככה, זאת אומרת, בצורה מאוד מאוד זמינה וישירה, שמעלה בצורה מאוד מהירה את הסוכר. מאוד מאוד לא מומלץ, אני לא ממליצה על משקאות מתוקים כאופציה להרוות את הצמא, אלא באמת ללכת על המים או הסודה. וגם במיץ תפוזים הסחות טבעי. וזו הפתעה באמת גדולה, כי אנשים עם מודעות לבריאות, והיום יש הרבה יותר אנשים עם מודעות לבריאות, באמת אומרים, אוקיי, לא נלך על המשקאות הקלים, הממותקים, נלך על מיץ תפוזים טבעי, סחות טרי, 100%, ומבחינתם זה הבריאות בהתגלמותה. ומסתבר שגם כאן יש אותה כמות בדיוק של פחמימות, של סוכר זמין. יש פה 4 תפוזים בעצם, והמלצה, אם חושקים בפרי, שזה באמת מרענן ונחמד בקיץ, אז לאכול את הפרי בשלמותו, גם מקבלים יותר סיבים, יותר ויטמינים, יותר מינרלים, הכל נספג בצורה ישירה וטובה יותר מאשר כאן, שזה פחות טרי, הרבה יותר פירות בתוך הבקבוק הזה, וכמובן סוכר זמין, זו התוצאה הסופית. תעבירי לי רק רגע, אני פשוט רוצה להראות עוד פעם למצלמה, שמי ששותה מיץ, או מי ששותה מיץ טבעי, מכניס את כמות הסוכר הזו לתוך גופו באותו רגע. נכון, נכון, כן. נכון. וזה עוד באמת, רק הפרי בלי תוספת נוספת של סוכרים. במקום לשתות מיץ תפוזים, תאכל תפוז. נכון. אתה כבר רוצה, תסחוט לימון עם כפית סוכר, אז כפית סוכר ולא... נכון מאוד, אני כל הזמן 8 כפיות סוכר. 8-9 כפיות סוכר. 8 כפיות סוכר, כן. כן, בבקבוק השל. בואו נעבור לארטיקים. איך לא הולכים לים, הולכים לבריכה, הולכים לרחוב, רוצים איזה פינוק, גלידות, ארטיקים. באמת. גם זה מאפיין מאוד מאוד חזק של הקיץ. זה דווקא דוגמה יחסית סבירה, כנראה על בסיס יוגורט עם איזשהו ציפוי קליל. אני לא מכירה את הארטיקים האלה, אבל על פניו זה נראה סביר. הטווח של הארטיקים והשלגונים הוא מאוד מאוד גדול. זה יכול להתחיל, אם אנחנו נתעסק בקלוריות, בין 30-50 ועד ל-300-400 ואף יותר. אז באמת צריך לדעת איך לבחור. ההמלצה שלי, עוד פעם, לא להחשיב את השלגון הזה, העתיר, כארוחה בפני עצמה, להחשיב את זה כארוחת ביניים קלה, בין הארוחות העיקריות שהן כן מאוזנות. ואז הבחירה המומלצת מבחינתי זה או ארטיק קרח, או ארטיק על בסיס יוגורט, או על בסיס פרי, וזה ככה הבחירות היחסית סבירות. מה לגבי גלידות?
גלידות גם מכילות הרבה מאוד סוכר. שוב, אני מסכימה שזה מאוד טעים וכיפי בקיץ, רק לשים לב לכמות, אוקיי? לא שאני אומרת ללכת על דיאט, כי גם על דיאט ההשלכות של זה, יש לא מעט השלכות של ממתיקים מלאכותיים. כמובן, זה לא נכון לחולי סוכרת שחייבים את הדיאט, אבל בהחלט לנסות ללכת על כדור אחד ולא יותר מזה, ולחשיב את זה כנשנוש כיפי בין הארוחות ולא... לא עתיר קלוריות, כמו שזה באמת יכול להיות. כל מה שטעים, הוא או לא בריא, או לא מוסרי, או משמין. זו המסקנה שלך, פרופסור קרס. טוב, והכל קורה בקיץ. לא, אני שוב, באמת חשוב להגיד בשורה התחתונה, הכל במידה, באמת, הכל במידה. איך אמר הרמב"ם? שביל הזהב. זה מעביר אותי להחלטה שתיכנס כנראה בשנה הבאה, החוק החדש שבו יחייבו את היצרנים לשים באותיות גדולות וברורות משני הצדדים את הכמויות של סוכרים, שומנים, פחמימות, כי אנחנו לא רואים את זה בדרך כלל אם את קונה ופלה או את קונה משהו בחנות מכולת או לא משנה איפה. את צריכה מיקרוסקופ. נכון. ותאורה מדויקת כדי לקרוא את המרכיבים. נכון. בדרך כלל זה מופיע בכפל, שאת גם לא רואה את זה, והכפל סגור משני הצדדים. כן, יש פה בעיה, נכון. לפעמים תאריך התפוגה, המדבקה של המחיר מודבקת עליו. צריך לשים את זה יותר בפרונט, זה נכון, ואם יורשה לי באמת רק משפט אחרון, בתור טיפ, באמת, בהמשך לדבריך, לא להתעצל, כן להסתכל, כי הנה, כמו שאולי רבים מהצופים יופתעו לראות על הכמות של הסוכר, בעצם הכל רשום על הערכים התזונתיים, וכן חשוב להסתכל כמה פחמימות יש, כמה קלוריות, לא לספור, לא להתעסק בספירה מיותרת, אבל בהחלט לשים לב, כי הכל רשום על זה הם חייבים. לשים לב גם, כשלוקחים שוקולד, יש אנשים חושבים, אני אקח שוקולד דיאטטי ואני ארזה. נכון. ואז לוקחים שוקולד דיאטטי לחולי סוכרת, שהסוכרים שממתיקים אותו משמינים יותר מסוכרים. ומכילים גם פחמימות ומעלים גם את הסוכר. ופחות טעים. תודה רבה לעדי גודי סולומון.